ערב שבת שלום וחג פסח כשר ושמח, רחביה ונחלאות בירושלים. הסיפור הזה קרה עם הצדיק רבי לוי יצחק מברדיצ'וב לקראת סוף ליל הסדר. באותו ערב הצדיק היה בטוח שהוא ערך את הסדר באופן מושלם עם כל הכוונות העמוקות בזמן קיום מצוות ליל הסדר. פתאום גילו לו מלמעלה שיש יהודי בברדיצ'וב בשם יהודה הסבל, שערך ליל הסדר יותר נאה אפילו מהצדיק בעצמו. רבי לוי יצחק רצה לפגוש אותו, אבל לא הכיר אותו. שאל לתלמידיו וחסידיו שהיו איתו אם הם מכירים יהודי בשם יהודה הסבל בעיר. אחד מהם שמע עליו, אבל לא ידע בדיוק היכן האיש גר. מיד יצאו על פי בקשת רבם להביא אותו הנה. חיפשו כאן, חיפשו שם, עד שמצאו אותו בקצה העיר. דפקו על הדלת ואשתו פתחה ושאלה אותם, מדוע אתם צריכים אותו? הרי הוא שיקור וישן עכשיו במיטה. החליטו להרים אותו ולסחוב אותו לרבם. כשהגיעו לרבי לוי יצחק, בקושי התאושש קצת. הרבי שאל את יהודה, האם אמרת בשבת הגדול עבדים היינו? ענה יהודה, כן. האם בדקת את הבית אתמול אם יש חמץ? ענה יהודה, כן. האם ערכת הערב ליל הסדר? ענה יהודה, אגיד לרבי את האמת. שמעתי שבפסח אסור לשתות וודקה לשמונה ימים בחוץ לארץ. אז היום בבוקר שתיתי הרבה שיספיק לשמונה ימים. אז נהייתי מאוד עייף ונרדמתי עמוק מאוד. כשהגיע הלילה אשתי ניסתה להעיר אותי ואמרה לי, מדוע אתה לא עורך ליל הסדר כמו כל היהודים? עניתי לה, מה את רוצה ממני? אני בור ועם הארץ, וגם אבי היה בור ועם הארץ. ואני בקושי יודע משהו ביהדות. אני רק יודע דבר אחד, שאבותינו היו בגלות אצל הצוענים, ושיש לנו אלוקים שהוציא אותנו משם לחירות. וגם עכשיו אנחנו בגלות, והשם יוציא אותנו גם עכשיו מהגלות. אחרי זה ראיתי שישתי סדרה יפה על השולחן מצות, יין וביצים. אכלתי את המצות עם הביצים ושתיתי את היין, ומחמת העייפות הייתי חייב לחזור לישון. הצדיק חייך וביקש מהחסידים להביא אותו בחזרה על ביתו. כשהם חזרו על הרבי, הסביר להם שהדברים הפשוטים והאמיתיים של יהודה הסבל הרשימו מאוד את בית הדין של מעלה, משום שהוא אמר אותם באמת ובשלמות עם כל הלב בלי שום פניות. הוא פשוט לא יודע יותר מזה. מכאן אנחנו לומדים הוראה עצומה על הכוח הגדול של הפשטות של יהודי תמים. איך שהקדוש ברוך הוא מעריך את מידת האמת שלנו, כאשר אנו מקיימים את המצוות עם כל הלב. בספר הזוהר כתוב שמצוות אכילת מצה היא סגולה להתחזק באמונה והקדוש ברוך הוא, וגם סגולה לרפואה. נעשה מאמץ לוודאות שיש לכל אחד ואחת מצה שמורה עבודת יד. כל הפרטים על פסח וסעודת משיח בבית חב"ד רחביה ונחלאות באתר שלנו כאן. ובאנגלית כאן. שיהיה לכולנו חג פסח כשר ושמח ושבת שלום.